וכל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, כשאדם יודע באמת שלמעשים שלו יש השלכות, אז הוא מתבונן, אז הוא יותר חושב, אז הוא מבין את האחריות שלו. כשאני מבין שיש לי אחריות, אז אני נזהר. אני מבין, שמע, יש משהו גדול בידיים שלי וזה מסוכן, אז אני הולך, שלמה המלך אומר, בכל העת יהיו בגדיך לבנים, ושמן על ראשך על יחסר. טוב, הגמרא מסכת שבת אומרת, כל יום יהיו בגדיך לבנים, זה תורה, שמן על ראשך על יחסר זה מצוות, בסדר. אומר, כמדומן נביא את זה בספר חובות הלבבות. אומר, מה זה, בכל העת יהיו בגדיך לבנים ושמן על ראשך על יחסר? אומר, אתה רוצה להצליח בחיים שלך לא לחטוא? תראה. כך משל, אדם עכשיו הולך, נתנו לו חליפה לבנה מאוד מאוד מיוחדת, יפה מאוד ויקרה ביותר. אתם יודעים מה זה לבן? לבן זה מאוד יפה, אבל גם מאוד מאוד פגיע. כל נקודה הכי קטנה רואים. תראו, אנשים אומרים, אני קרה מכה לבנה זה יפה, אבל עזוב אותי, זה להשתעבד, כל שערה רואים על הרצפה, תן לי משהו חום, גם אם לוכלך לא רואים. לא רוצה לראות לכלוך, עזוב אותי, עד שגע אותי. לבן... זה יפה, זה בוהק, אבל מצד שני, כל קטן רואים. אומר, עכשיו, תאר לך ששמו לך חליפה כזאת שעולה 5,000 שקל, בלי לבנה. שמו לך עכשיו כלי מזכוכית, או שלא מזכוכית, לא משנה, מלא שמן. ואתה צריך ללכת בזהירות, לאט לאט, שלא ישפר לך שמן על הבגדים. איך אתה תלך? איך אתה תלך? וואו, אתה... כל צעד יהיה מדוד ושקול שלא ישפר. אומר, זה הפשט. אתה רוצה להצליח בחיים? תלך על ביצים. תפחד כל רגע, אולי שמה ישפך השמן ותתלכלך לך החליפה.